עובד. הוא נתן לנו מתנה משחק קלפים רביעייה אסטרונומית. כך למדנו במשחק שמות של כוכבי לכת, מזלות העקריים וגם שמות של כוכבי שבט, אחדים. באופן זה, הונחו בכל היסודות לשניים מתח מבעל. ציור ואסטרונומיה. בשנה 1935 חוקקו הנאצים את חוקי נורנברג הידועים לשמשה. אבא קארל פוטר מן הדואר אחרי שירות נאמן של 39 שנים. יחד עם זאת, היה מצבנו הרבה יותר טוב מרוב היהודים שמטה לחמם נשבר בן לילה. אבא קיבל מפנסיה מן הדואר הגרמני. לא זו בלבד שזה אפשר לנו קיום הוגן, אלא היה הסכם שנקרא העברה, ממש העברה מילה עברית, שאפשר להעביר את הפנסיה לארץ ישראל. ההורים פנו לקבל רישיון עלייה ארצה על שמה הפנסיה, אך האנגלים הוציאו כל שנה רק מכסה מצומצמת של 10 פיקטים כאלה. הנה ככן, לחוקי נורנברג הארורים האלה היה גם איזשהו צד חיובי. זה גרם לאבא קארל להתנתק מעסקי הדואר ולהשחיל תוכנית עלייה ארצה. ההסתה נגד היהודים גברה משנה לשנה. בחנויות של הגויים היו שלטים כמו כלבים יהודים לא רצויים או כלבים יהודים הכניסה אסורה. זה הגביר באברהם ובי את האהדה לכלבים. הזדהינו עם כלבים עד כדי כך ששיחקנו כלבים, אברהם היה ולדי ואני הייתי כלבי. דיברנו ביחד סיפור עלייה ארצה של ולדי ושל פיפי. לאברהם היה תחביב מיוחד במינו לבנות מכשירי רדיו. הוא רצה לקרוץ תחנות רדיו מחוץ לארץ, דבר שהיה אסור בתכלית האיסור בגרמניה. כדי לשפר את טיפ הקליטה, התקין אברהם אנטנה מיוחדת על גג הבניין שלנו. גרנו בקומה הרביעית העליונה בבית ברחוב ראשי בקול, אלא מה, בירידה מן הגג הוא התחלק בשיפוע התרמול ולמזלו ולמזלנו נמצא שם מעקה שעצר את נפילתו והציל את חייו.